מה שמייחד את ההתמחות באסטרטגיה וביזמות עסקית בקריאה האקדמית אונו זה אקדמיה יישומית. זה אומר תיאוריה מעמיקה תוך חיבור לפרקטיקה ועדכניות. הסגל שלנו מבוסס על שלושה ראשים: תחום של אנשי אסטרטגיה שהגיעו מתחום הכלכלה והתכנון האסטרטגי, תחום של אנשי אסטרטגיה שהגיעו מתחום ההתנהגות הארגונית ויישום תהליכים, ותחום של אנשים שהגיעו מנושאי היזמות והחדשנות. החיבור אצלנו הוא בין מחקר מוביל, הוראה עדכנית ויישומית אה, ופרקטיקה. דוגמה מובהקת לכך זה מרכז ההזמות שלנו, שבו יש הן מרכ... אה, מחקר פורץ דרך, הן הוראה פרקטית ועדכנית, והן מרכז הזמות פעיל עם אקסלרטור מוביל. ההתמחות שלנו נפתחה באוקטובר 2012. אה, זה, זה המחזור הראשון שאפשר להירשם אליה, בעצם התחיל אותו בפועל, המחזור הראשון אה, במאי 2013. עד היום בעצם כבר יש לנו תשעה מחזורים של בוגרים, מעבר ל-350 בוגרים, עוד שני מחזורים שהם כרגע בהתמחות בערך 90-100 סטודנטים, וזה בעצם ממקם אותנו היום כאחת ההתמחויות המובילות באסטרטגיה וזמות עסקית בארץ, גם מבחינת היקף הסטודנטים, גם מבחינת איכות ההוראה, היקף ההוראה, וזו התמחות שהיא מיוחדת בזה שיש לנו בהחלט, היא מבוססת על שלושה קודקודים על, על אנשים מתחום, בוז, מתחום האסטרטגיה שמגיע מתחום היישום האסטרטגי, מתחום התנהגות ארגונית, או האדרף שמגיע מתחום האסטרטגיה יותר מתחום הכלכלה והטכנון האסטרטגי, שניהם הרבה ניסיון גם פרקטי וגם מעשה, ואני שאני מגיע מיזמות ועוד אנשים שונים בקריירה האקדמית אונו, וזה אותנו, מבדיל אותנו מלא מעט התמחויות בארץ באסטרטגיה, שבעיות לפעמים חלקם הגיעו רק מהתנהגות ארגונית, חלקם הגיעו בעיקר מכלכלה, אז מגיעים תחומים שונים, ואני חושב שאצלנו כן יש היקף מאוד יפה של התחומים, הסטודנטים שפה מכירים את זה, הסטודנטים במחזון הנוכחי אפילו יאשימו כרגיל אותי שאת שעדכנתי שוב את המצגת רגע לפני שהצגתי משהו חדש שהבנתי, קראתי, עסקתי בו וכך אחרים. ואני רוצה טיפה לדבר בהקדמה לקראת הכנס, שבו אז הגעת הרעיון להקים את ההתמחות אז היה לו לא ברור שאני אז הייתי בכלל משוייך למערכות מידע, אבל היה לו ברור שהאסטרטגיה והיזמות הולך יחד. ואני רוצה יותר להסביר כמה החיבור הזה הוא חשוב, וכמה זה מאפיין את ההתמחות, וזה צריך לאפיין בכלל את הפעילות בתחומי האסטרטגיה והיזמות. אז זה ברור מצד היזמות שבשלבים הראשונים של יזמות, ההיבט האסטרטגי הוא ההיבט החשוב ביותר. אפשר בשלב הראשון פחות תהילים אולי אופרטיבית. הסיפור האסטרטגי, א', להתוות האסטרטגיה בהיבט, הכיוון האסטרטגי זה דבר חשוב יותר ביזמות, אבל גם לכיוון ההפוך. היום בהסתכלות על אסטרטגיה, שתאגידים מסתכלים על אסטרטגיה, התחום של יזמות וחדשנות הוא אחד ההיבטים החשובים ביותר. היום תאגיד, חברה שלא תאמץ הסתכלות של ראייה אסטרטגית בהקשרים של יזמות וחדשנות, גם זה חברות מתחום הלואו-טק. עם ציודות מה מהר מאוד, הולכים, נגררים אחורה ואולי יפים מהמשחק. ועל זה אני רוצה טיפה לדבר בהקדמה שלי, לפני שנעביר את עיקר הכנס בעצם לבוגרים ולבוגרות, לספר למהלכים שלהם. אז קצת כרקע לזה, מאז המהפכה התעשייתית התחיל בהתחלה תאגידים, ארגונים גדולים, היו עושים את רוב החדשנות שלהם מבפנים. החדשנות שלהם הגיעה מאנשים שלהם, מפיתוח שלהם, מאנשי פיתוח שלהם, אבל לאט לאט משנות ה-70, אנחנו רואים מעבר שיותר ויותר מהחדשנות של תאגידים וארגונים גדולים מגיעים בחוץ. וזה נכון בהרבה השנה האחרונות, אבל מה שמעניין זה שבעשור האחרון קורה בהקשר הזה משהו מדהים. בעשור האחרון, מעבר לזה שזה ממשיך להתעצם והיום כבר זה מגיע ל-70 ו-80 אחוז מהחדשנות של חברות גדולות, מגיע מבחוץ. מגיע מסטארט-אפים, משיתופי פעולה, משיתוף פעולה עם אקדמיה. אם ב-40 שנים הראשונות זה היה תהליך של היחלשות במובן מסוים של התאגיד, שבעצם הכוח הוא מבחוץ. היום בעידן החדש של ה-open innovation, תאגידים בעצם אומנם מביאים המונים בחוץ, אבל הם יהיו שחקן מאוד מאוד דומיננטי בנושא של הובלה של חדשנות. וזו מהפכה שקורית כבר בשנים האחרונות, אני חושב שהיא... העיקר שלה יהיה בחמש שנים הקרובות, שתהליך ה-open innovation, חדשנות פתוחה, הולך להתעצם והולך להיות משהו שמאוד ישפיע להטיל על הכלכלה העולמית. מוזי הבטיח לי שהוא מוריד אותי 7 ו-14 דקות. אז יש פה שינוי מגמה, נכון שממשיך להיות יותר ויותר חדשנות של ארגונים שמגיעים מחוץ לתאגיד, אבל בשנים האחרונות זה הולך להיות לא מתוך חולשה של התאגיד, אלא מתוך עוצמה של התאגיד. ואני רוצה, אני אראה לכם קצת מה זה אומר חדשנות פתוחה, אני לא אכנס פה לעומק לסיפור הזה, אבל רק להבין מה המהפכה שעוברת. אז אם בעבר תהליך של חדשנות, שארגון היה רוצה לפתח מוצר חדש, אז הבסיס שלו היה בסיס פנימי, היה לו את הבסיס הטכנולוגיה הפנימי שלו, מתוך זה קודם כל היה חוקר טכנולוגיות חדשות, לאן כדאי להיכנס, היה חוקר עם הכוחות הפנימיים שלו, שוב עם האנשים שעובדים אצלו בחברה, הזדמנויות חדשות שיש בשוק. אחרי שהוא עושה את זה היה עם שוב עם, עם הכוחות הפנימיים שלו עושה את הסינון מה הדברים, מה הטכנולוגיות ומה ההזדמנות שוק שרלוונטיות לנו מבחינת זה שזה היכולות ליבה שלנו מבחינה טכנולוגית מבחינת זה שזה שוק שווקי הליבה שלנו מבחינת השוק וככה עושה, עושה את הסינון שוב הכל מכוחות פנימיים מה שלא היה בליבה מה שהולך לשווקים שלו-שלו, או טכנולוגיות שלו-שלו היה נזרק החוצה, ולא ממשיכים עם זה, ומה שכן, שוב, ממשיך בתהליך פיתוח פנימי בעיקרו, ותהליך הפצה פנימי בעיקרו. אז רוב החדשנות, רוב הת... תהליך החדשנות, משלב הטכנולוגיה עד לשלב ההגעה ללקוחות, הגיע מכוחות פנימיים של הארגון, מאנשים פנימיים של הארגון. עולם החדשנות הפתוחה אומר, יש עוד בסיס עכשיו, עכשיו יש את הבסיס החיצוני, מעבר לבסיס הפנימי, יש אוניברסיטאות, יש סטארט-אפים, יש שיתופי פעולה עם ארגונים אחרים, יש מגוון פעילויות ומגוון מקורות שבהם אפשר להביא חדשנות. וזה משפיע על כל אחד מהרכיבים שהראתי קודם. הן בחיפוש הטכנולוגי, נעזרים כוחות מבחוץ, שתכף אני אסביר מהם. הן בחיפוש של איפה נמצאות ההזדמנויות בשוק, מסתכלים על כוחות מבחוץ, איפה, איפה נמצאות ההזדמנויות. גם בתהליך של הסימון עצמו, שאנחנו מחליטים מה ההזדמנויות ומה הטכנולוגיות שאותם נאמץ, שוב נעזרים גם בכל מבחוץ. כנ"ל שאנחנו מדברים דברים שהם לא בקור שלנו, היום לא חייבים להיזרק לפח. היום דברים שלא, שלא בקור של הארגון, אם יש תכ, אה, יכולת טכנולוגית של הארגון, אבל שהיא לא פונה לשווקים שלהם, אפשר לעשות לייסנסינג לחברה חיצונית, שהיא תפנה לשווקים שלה, אנחנו נרוויח ממכירת הזיכיון. אפשר לעשות ספין אוף ולהקים חברות סטארט-אפ שהן חברות בת של, של התאגיד שיפנו לשווקים שהם לא שווקים של התאגיד. אה, והן בתהליך של הפיתוח עצמו, גם הפיתוח, אז נעשה אאוטסורסינג ונביא יכולות מבחוץ, והן בתהליך של ההשקה והגעה ללקוחות, גם שם נעזר בכל מי שותפים בתהליך. וזה, אה, נעשה על ידי מגוון פעילויות, שוב, אני לא אפרט אותם עכשיו, אבל זה יכול להיות אקסלרטורים, זה יכול להיות חממות, זה יכול להיות קרנות תאגידיות, זה יכול להיות אה, מחלקה של פיתוח עסקי שעושה רכישות של חברות, או סטרטגי אליינסס, גוף שמנהל את כל השיתופי פעולה עם גופים חיצוניים, מגוון פעילויות, חלקם מטרתם להביא חדשנות, וחלקם תאמן, מטרתם בכלל לשנות מיינדסט בארגון, כי ארגון שלא יהיה לו לא מיינדסט חדשני, שלא יהיה לו לא מיינדסט יזמי, יפסיד בקרב. ולכן כל הכלים האלה, אנחנו רואים אותם היום צצים בהרבה מאוד חברות, שמתחילים להפעיל שמונה, תשעה, עשרה כלים שונים שמביאים את החדשנות מבחוץ. אבל האתגר הגדול, אז היום כבר אנחנו רואים לא מעט ארגונים שמביאים את כל הכלים האלה. אבל האתגר הגדול באמת יהיה עכשיו להפוך את זה מטקטיקה של חדשנות, שזה אומר, אוקיי, בוא נעשה חדשנות, לבנות אסטרטגיה של חדשנות. שזה אומר לשאול, רגע, למה אנחנו עושים את זה? איך אנחנו עושים אינטגרציה בין כל הפעולות המורכבות האלה, בין פעילויות מאוד מורכבות, מה הקשר בין האקסלרטור שלנו, בין תכ... תוכנית המנטרשיפ שלנו, בין ה-COPORATE BCS שלנו, איך הם עובדים באינטגרציה ביניהם, בקורדינציה מלאה, וזה יהיה האתגר הגדול, אז האתגר הגדול שאנחנו נראה בשנים הקרובות בשביל להפוך לארגון מנצח, זה ארגונים שמעבר להפעיל את כל הכלים האלה, ידעו לא לעסוק בטקטיקה של חדשנות, המטרה היא לא לעשות הרבה חדשנות, המטרה לשאול לצורך מה אנחנו עושים את החדשנות ואיך אנחנו עושים תהליך חדשנות שעושה באמת אינטגרציה נכונה בין הכוחות הפנימיים החיצוניים וכל, וכל המקורות החיצוניים ואלה המנצחים וזה מצריך המון תהליך אסטרטגי של חשיבה באמת מה המטרה האסטרטגית שלנו כי המון ארגונים כרגע הם בשלב ביניים שכרגע נכון שזה חשוב ללמידה שלהם ולמיינדסט שמפעילים כלים שונים אבל חלקם לכיוונים לא נכונים לחלוטין והאתגר הגדול יהיה חברות שיצליחו ליצור את אותה חשיבה אסטרטגית מסודרת, איך מנהלים תהליך של חדשנות פתוחה, יהיו ארגונים שינצחו בגדול בשנים הקרובות. ואני חושב פה, וזה מעניין מאוד, ישראל יכולה להיות המובילה בתחום הזה. כי הסיפור של חדשנות פתוחה הוא מאוד דומה לתרבות של יזמות. ישראל שהפכה, וכולם יודעים, מכירים אותה בתור סטארט-אפ ניישן, יש לה את ההזדמנות בחמש, עשר שנים הקרובות להפוך מסטארט-אפ ניישן לאופן אינוביישן innovation ניישן. זה אומר ש... כל התאגידים הרב-לאומיים שהם יחפשו איפה להקים את מרכז הכובד של ה-open innovation שלהם יבואו לישראל. את האמת זה כבר אנחנו בשלבים בתהליך הזה. ישראל היא כבר מזמן לא רק סטארט-אפ ניישן, היא בעצם R&D Operation ניישן. יש פה בערך 450 תאגידים רב-לאומיים שיש להם מרכזי פיתוח מובילים בישראל. אבל הקפיצה הבאה היא תהיה שאותם תאגידים שיש להם לא מעט מרכזי פיתוח בעולם יחליטו שאת מרכז הכובד בחדשנות הפתוחה הם שמים בישראל בגלל השילוב בין יכולות מחקר הפיתוח לבין התרבות היזמית שהיא חשובה בשביל open innovation. אז מההקדמה הזאת ככה לתת לכם סקירה לאן אני חושב שהנושא שה של, חדשונ... של הסרטט החדשות הולכת נציג מה יהיה היום אז כמו שאמרתי היום אנחנו נשמע מהלכים אסטרטגיים שונים של בוגרי ההתמחות לאורך השנים. ההרצאה הראשונה תהיה של ימין דהרי סמנכ"לית ושיווק ב-US Shops, שתדבר על חישוב מסלול מחדש. ההרצאה השנייה תהיה של אליסלף פלס, מנכ"ל מתקיני פסגות בעם, שידבר על מעבר בין דורות בניהול עסק משפחתי, דרך אגב, סוגיה של עסק משפחתי, סוגיות מאוד מרתקות, מאוד מעניינות. ושרון וייס תדבר, מנהלת מחלקת קשרי לקוחות של קבוצת ח'-י' תדבר כיצד בונים שירות מבודל. אז נלך למנה העיקרית של הכנס תודה רבה